שלום לכם. כמה פעמים קרה לכם שהגעתם ליער לאיזשהו פיקניק במסגרת טיול או שבמסגרת איזשהו טיול ג'יפים ואתם מתים לשבת לעשות כוס קפה ולאכול משהו, מוציאים את הכיסאות, אבל שולחן אין לכם, כי שולחן הוא בעייתי, הוא בדרך כלל גדול, תופס הרבה מקום. יש פתרון. יש לנו שולחן קומפקטי, קטן, מאלומיניום, נכנס לכל רכב, לא מפריע לאף אחד, הציל אותי כבר כמה פעמים במצבים שהייתי זקוק לו. אז לא מזמן יצא לנו להגיע ליער בצפון, ווואלה, כל עם ישראל שם, תפסו לנו כל השולחנות, לא הייתה ברירה, הוצאנו את הציוד חירום. הסרטתי את זה, ואתם יכולים לראות כמה זה נחמד וקומפקטי ומציל מצב. אז תהנו. הגענו ליער, תפסו לנו את כל הכיסאות והשולחנות, אין ברירה, צריך להוציא את הציוד מאוד לא. בשום מקום, בואנה, זה הוקוס פוקוס הדבר הזה. מה, הכל זה יוצא, בואנה, זה כמו הסל של מרי פופינס. הכל יוצא מהסל שם. זה גם נראה קל, אני רואה. אין לו משקל, כל אחד שיש לו ג'יפ, או כל רכב שטח, או כל מישהו אוהב לטייל. למה חייב ג'יפ אפשר אוטו פרטי? זה חובה אצלו באוטו. כמה משקל מחזיקה הקונסטרוקציה הזאת? בואנה, זה... פעם ישבו עליו ארבעה חבר'ה ולא קרה לו כלום. בואנה, זה גם מתאים לטריס, לא? בואנה, תריס באוטו, בבית, זה מצב חירום מוכן. אז זה מתאים מצב חירום גם לתריס? תריס אור או תריס רץ? בואנה, זה איך שאתה רוצה, העיקר שיש שולחן. יאללה, תביא אוכל, תביא. יפה. תקנו שיהיה לכם באוטו, למה זה בדיוק המצב שנתקענו בו היום. איפה אוכל שלי?